פרק ט"ו: מענה רך ישיב חמה, ודבר עצב יעלה אף. לשון חכמים תטיב דעת, ופי חסילים יביע איוולת. בכל מקום עיני אדוני צופות רעים וטובים. מרפא לשון עץ חיים, וסלף בה שבר ברוח. אוויל ינעץ מוסר אביו, ושומר תוכחת יערים. בית צדיק חוסן רב, ובתבואת רשע נעקרת. שפתי חכמים יזרו דעת, ולב כסילים לא כן. זבח רשעים תועבת אדוני, ותפילת ישרים רצונו. תועבת אדוני דרך רשע, ומרדף צדקה יאהב. מוסר רע לעוזב אורח, שונא תוכחת ימות. שאול ואבדון נגד אדוני, אף כי ליבות בני אדם. לא יאהב לץ, הוכיח לו. אל חכמים לא ילך, לב שמח יטיב פנים, ובעצבת לב רוח נכאה. לב נבון יבקש דעת, ופי חסילים ירעה איוולת. כל ימי עני רעים, וטוב לב משתה תמיד. טוב מעט ביראת אדוני, מאוצר רב ומהומה בו. טוב ארוחת ירק ואהבה שם, משור אבוס ושנאה בו. איש חמה יגרם מדון, וערך אפיים ישקיט ריב. דרך עצל כמסוכת חדק, ואורח ישרים סלולה. בן חכם ישמח אב, וכסיל אדם בוזה אמו. איוולת שמחה לחסר לב, ואיש תבונה יישר לחת. הפר מחשבות באין סוד, וברוב יועצים תקום. שמחה לאיש במענה פיו, ודבר בעיתו מה טוב. אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. בית גאים ייסח אדוני, ויצב גבול אלמנה. תועבת אדוני מחשבות רע, וטהורים אמרי נועם. עוכר ביתו בוצע בצע, ושונא מתנות יחיה. לב צדיק יהגה לענות, ופי רשעים יביע רעות. רחוק אדוני מרשעים, ותפילת צדיקים ישמע. מאור עיניים ישמח לב, שמועה טובה תדשן עצם. אוזן שומעת תוכחת חיים, בקרב חכמים תלין. פורע מוסר מואס נפשו, ושומע תוכחת קונה לב. יראת אדוני מוסר חוכמה, ולפני כבוד ענווה.